הרבה אנשים תוהים אם אפשר להפוך להיות למורים ליוגה בחודש אחד. דמיינו לעצמכם 30 יום שאתם מתרגלים ולומדים יוגה ועל יוגה בלי שום הסחה, בלי לנסוע באוטובוסים, בלי ללכת לעבודה, בלי להיות בקשר עם חברים. 30 יום שאתם קמים ב6:30 בבוקר ועד 10 בלילה, אתם נושמים יוגה, אוכלים יוגה, חולמים יוגה וחווים יוגה. זה החודש קורס מרוכז של יוגה. זה החודש הקלאסי שלפני 20 שנה, לפני שהיוגה הייתה טרנדית, ככה כולנו למדנו יוגה, בחודש מרוכז, כמו באשרם. ה-30 יום שבהם זה כל מה שאנחנו עושים, הם 30 יום מאוד מועצמים. זה 30 יום של למידה, זה גם 30 יום בהם התלמידים כל יום מלמדים את תנוחות היוגה. מעבר ללמידה, אלה 30 יום חווייתיים בהם אנחנו בעצם יוצרים את אורח החיים של היוגי שהתלמידים יכולים לקחת איתם הביתה בסוף הקורס. אנחנו אוכלים טוב, ישנים כל יום בדיוק באותה שעה, מתרגלים כל יום באותה שעה. חלק מהאנשים קצת דואגים וחוששים שיהיה להם קשה לתרגל כל כך הרבה יוגה באופן אינטנסיבי. אבל אין אינטנסיביות. זה לא מחנה אימונים. זה לא שמתרגלים שעות יוגה ביום. כל בוקר קמים ויש תרגול יוגה. אבל מעבר לתרגול יוגה, יש כל כך הרבה נושאים שלומדים אותם במשך היום. אנטומיה, פיזיולוגיה, פילוסופיה, איך לנקות את הגוף, איך לשחרר סבל, ועוד ועוד נושאים. כך שגם ברמה הפיזית, כל אחד מתרגל בקצב שלו, ואנחנו לא מתרגלים שעות יוגה, כי יש גם הרבה מאוד לימוד של נושאים אחרים. השאלה אם לעשות קורס מורים ליוגה בחודש או קורס מורים ליוגה פעם בשבוע במשך כמה חודשים, התשובה היא צריכה להיות מאוד אישית. יש אנשים שאוהבים להטמיע את הידע באופן איתי, ויש אנשים שאוהבים את החוויה של חודש ימים ממש להיכנס לתוך מימי היוגה, לשחות בהם, לצוף בהם ולחוות את היוגה בלי היסח דעת. לכן התשובה צריכה להיות מאוד אישית. אבל כמורה ליוגה שמלמדת יותר מ-40 שנה, אני יכולה לומר לכם בבטחה, בסוף חודש אינטנסיבי של קורס מורים ליוגה, אתם מוכנים לצאת וללמד יוגה. נמסטה.